עוד יותר. הפודקאסטים של ישראל בחסות בנק הפועלים. מהיום פותחים חשבון בבנק הפועלים תוך כשבע דקות ישירות מהנייד. פועלים איתכם בכל החלטה, בכפוף לתנאי הבנק ואישורו ולתנאי השימוש באפליקציה בבקרת הבנק לפתיחת החשבון. אלי, הפודקאסט. בוקר טוב, חברים. אני ממש רציתי, אני רוצה לתת רמזים למי נמצאת איתי באולפן, אחותי, אבל נראה לי מהרמז הראשון יבינו. <laughs> מהצחוק יבינו. <laughs> אני אתחיל, חברים. <laughs> היא בצבע של תפוז. <laughs> <laughs> יש לה בת על שם של יבשת. <laughs> יש יד שתיים. <laughs> העולם השתנה, אתה לא רואה? <laughs> הבת של רש"י מניחת פילין. בום, אחותי. בוקר טוב, תודה רבה. בוקר טוב, למה החלטת שזה בוקר, נשמה שלי? נכון, האמת רואים ש... רואים שאת לא אימא, נשמה, זה כבר מה זה אחר הצהריים. <laughs> <laughs> תמיד אני אומרת בוקר טוב. אחותי, קודם כל, העולם השתנה, אתה לא רואה בת של אש עם עניכת תפילים? את יודעת שאני מכורה. לסדרה? הגזמת, שבאבניקים? כפר עלייך. קודם כל, את יודעת שאנחנו סיימנו לצלם, ותכף תצא העונה הבאה. את יודעת שאני רציתי לשאול אותך על זה עוד מעט, אבל בואי כבר נשאל אותך עכשיו. נו. No. מתי זה יוצא? כי את יודעת, אני הייתי מכורה לעונה הראשונה, אחותי. חיים שלי. אני ee, הייתי מכורה. זה, זה אמור לצאת השנה. תקשיבי, זה, זה כרגע בעריכות, כבר הפרקים הראשונים מוכנים. ותכלס, זה מרגש בטירוף. את יודעת, את הראת לי איזה סצנה שאני אמרתי, את יודעת איך תפסתי ממך באותו רגע? כי מאיה הראתה לי סצנה. שהיא נכנסת מול כל כך הרבה אנשים, וזו סצנה עוצמתית אחותי, זו סצנה דרמטית. רגע, שהבמאי שלי לא לחשוב שהראיתי לליאלד זה סצנות או משהו כזה, אני הראתי לה בטלפון כאילו... לא, בטלפון כזה צ'אט. משהו שהיה במוניטור, שאף אחד כזה לא יחשוב שהראיתי לה פרקים, כן? מה פתאום? הפרקים עדיין לא מוכנים, אבל... אם את תסבכת אותי באמת, אני אוכל... אני מתנצלת. אבל תקשיבי רגע. איך עשית את הפאקינג סצנה הזאת? כי היית שם מול איזה מאה אנשים וזו סצנה דרמטית. את בכלל יכולה לדבר על זה? אה... לא. אין סצנה כזאתי, אין סצנה כזאת. אני לא יכולה לספר מה קורה בסדרה, ואני לא יכולה לספר על הסצנות. הדמות שלי מתה בתחילת העונה. וזה מה שאתה צוחק, סתם, סתם, אני צוחקת. היא מלא, אוקיי, אוקיי. חס וחילה, חס ושלום. חס ושלום, אוקיי. קיצר, אני לא אוכל לספר, אבל... את שואלת לגבי משחק, איך אפשר לעשות את השיפט הדרמטי? אני פשוט ראיתי אותך עושה את הסצנה הדרמטית, את בוכת. ליאל, ליאל, ליאל. בואו נתחיל מההתחלה. בואו נתחיל. אני רוצה לדעת איך מצאת זמן לבוא בין כל השרה שאת נמצאת באחותי. וואו. קודם כל, כי את הכרחת אותי. זה די נכון. כאילו, אין לי ממש ברירה. לא, תרתי לך אופציה אחותית. אני גם אוהבת אותך. אני אוהבת אותך. וזה גם כזה... בואי, להתראיין מולך, את לא גוף תקשורת, את לא, את גם חברה שלי. אני מרגישה איתך גם הכי פתוחה בעולם. אני יודעת שהכוונות שלך, כל מי שלא מכיר את ליאל ו... וככה שומע את הפודקאסט הזה ורק ככה פעם ראשונה מכיר אותה, אני מאוהבת בליאל. די. יש לה את הלב הכי טוב בעולם, באמת. היא בחורה צעירה, מבריקה, אמביציוזית, היא יוצאת מן הכלל, היא יוצרת תוכן. די, לא נעים ו... לי עכשיו, אני נבוכה ו... ברמות. Uh, ואני מעריכה אותה, ואני, ולהיות כאן זה לא רק מתוך מקום של חברות, זה גם מתוך מקום של לבוא ולהרים לך, כי אני, אני מאמינה בך על 200, ליאל. את לא מבינה איך אני אוהבת אותך ומעריכה אותך, וכל הסובבים שלי יודעים שכאילו את אצלי בלב, את לא מבינה. ואת יודעת מה הכי מטורף שאנחנו מכירות? כלום זמן. כלום זמן. כלום ילט... זמן. ב... בי... איך בכלל הכרנו? אני אפילו, אני אפילו זוכרת, אני חושבת שפעם ראשונה שראיתי אותך, וכאילו קצת נדלקתי עלייך, <laughs> היה בא, באחת את יצוגות האופנה של שבוע האופנה <laughs> של, <laughs> של <laughs> תל אביב. נכון, oh ו- אנחנו קפצנו אחת על השנייה, ואפילו לא הכרנו. כי אנחנו כאילו, כאילו הכרנו אחת את השנייה דרך האינסטגרם, שזה בעצם אה, הפלטפורמה שגם את וגם אני מאוד חשופות בה, ומאוד... אה, את יודעת, אנ כן. אנחנו, אני הרגשתי שאני חיה איתך באיזשהו אופן את החיים. שאני מכירה אותך, שאני מכירה את המשפחה שלך, ונראה לי שאגב, אותו דבר euh, לגבייך. אימא שלי ראתה אותה בים לפני כמה ימים, מאיה שלחה לי <laughs> סלפי שלהם, <laughs> כמה אימא שלי אמרה, יואו, איזה דבר מאיה, ומאיה אמרה, בואי לזה, את יודעת, אין חיבור כזה. אני, תקשיבו שנייה, כאילו, אני גם, עוד, עוד, עוד סיבה שאני מחזיקה את לי, ליאל בחיי... את רוצה לבוא לאכול גולדי, היא מנצלת אותי בסך הכל. <laughs> כן, אני אשכנזייה, אצלי בבית בואו, לא, כאילו, אימא שלי מכינה, ברוך השם לא מטבלים אצלנו הכל, וזה גם כאילו, באמת, זה כאילו, אני מחזיקה חברים, ככה לא אשכנזים, כדי שתזמינו לאכול, לא יודעת, חום וכזה, אהבה, תזמינו לסעודות, אני לא יודעת איך זה הולך אצלכם, אני מצפה כאילו, לי לא היה את זה בבית, אז כאילו, ליאל, מה קורה עם הזמנה לארוחת ערב? את לא מבינה, את יודעת אבל שזה לא רק את, כאילו כל החברים שלי באים אליי ואומרים לי, למה את לא מזמינה אותנו? אני אמרתי את זה באיזה ריאיון, אני מרגישה שהבית שלי, פרסי מדי, ואני לא אומרת את זה מבושה, אני מרגישה כאילו, אין לי בעיה, בוא נהיה פרסים מודרניים. אם תגיעי, אחותי, את תראי שטיחים. את תראי את שאת... ה... כן, זה, אבל... זה, זה, זאת אבל... זאת המורשת שלך לשמה. זאת מדעת פרסית מודרנית. <laughs> מה זה פרסית מודרנית? <laughs> לא, <laughs> לא כמו זאת... שנגיד, קים קיי היא כזה... ארמנית מודרנית. היא ארמנית מודרנית. יפה, את לא נכנסת לבית שלה, את רואה שידות בצבע חום, את יודעת ויטרינות. אחותי יש לנו בבית שלוש ויטרינות. אז זה ככה, את יודעת, אבל אין לי בעיה עם ויטרינות באופן אישי, חוץ מזה שויטרינה ישר עושה לי אסוציאציה של אוכל, אבל פשוט בבית שלך. כשאתה לא, עברי את, את צריכה בעזרת לבוא... השם ותצאי מהבית של ההורים, כי את כבר בן אדם בוגר נשמה. מה אז, אני אז את... לא יהיו לך ויטרינות בבית, כי את תהיי פרסייה מודרנית. נכון, יהיה לי בית לבן אדום אפור, נראה לי אני החלטתי. מה? עוד אול... פעם? לא, עוד לא, לבן אדום אפור. יש לי קראש עם יראו, הבתים, זה... לא משנה, אנחנו פה נגררות לאיזה... בא לי רגע שנחזור אחורה. יאללה, יאללה, אחורה. אוקיי, okay, את נמצאת עכשיו בסערה, בא לי שנספר לצופים שחיים בלפלנד. מה קרה? כי את לא מבינה, אתמול הרי פרסמתי סטורי ואמרתי כאילו, מה יהיה פה? מה אתם רוצים לשאול אותה? לא, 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 זה, איך יש עצות? כאלה דברים. חיקוי מדהים של העוקבים שלנו. אז יפה, אני מחקה אותם באינטליגנציה גבוהה. את יכולה אבל לספר לנו. לא, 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 זה היה חיקוי. כל העוקבים שלי כתבואי עלייהם. אני לא יודעת, אני לא הייתי... מה שאני אוהבת במאיה זה שהיא נכנסת, אתם יודעים, לביפים. זה בקלאס, זה אסוף אחותי. אם אני היית נכנסת לביף כזה, זה היה נראה כאילו, את יודעת... אוקיי, רגע, אני רוצה להסביר משהו. קודם כל, כשנכנסתי לזה, לא הייתה לי שום כוונה שתיווצר כזאת סערה תקשורתית. כולם מדברים על זה, זה מטורף. את מכירה אותי ואני... ממש לא בקטע של, ה, של הדברים האלה, ולצערי אני כאילו קצת מרגישה, ותכל'ס אני מתה גם לשאול אותך, אח, ואני אשאל אותך אחר כך, איך הדברים האלה רודפים אחריי? אני מרגישה שאני ממש <laughs> כושלת בכאילו להישאר מתחת לרדאר. אבל בסופו של דבר מה שקרה, אה, אני אציג את זה בפשטות, אני עברתי עם הבת שלי בעגלה מחוץ לדיזינגוף סנטר, שזה אחת הצמתים הכי... המוניות מרכזיות בדיוק בתל אביב וראיתי שלט לכניסה לחנות הדגל של אדיקה שזה שלט עצום עם מדהים אין צורך להתעכב על השם כי זה אדיקה מסמלת משהו רשת שיש עוד המון המון רבות כאלה זה לא נגד החנות עצמה וזה גם בטח לא נגד הדוגמניות אבל מדובר על כניסה לחנות שמיועדת עבור נערות יש אפילו לציין שהקהל הרחב ביותר שקונה בחנות הזאת הם בנות 13 איך את הגעת לפרטים האלה? זאת אומרת, בדקת? בדקתי. Mm -hmm. בדקתי ויש לי מקורות מה, מה טוב, זה מבפנים ואני לא יכולה אה, להוציא אותם, mm -hmm. כי היו המון המון אנשים ששמחו שפתחתי את זה. וגם מתוך המערכת, כי הם גם רואים איזה סתימת פיות יש שם. עכשיו, מדובר על, על חנות עבור נערות. אגב, בחנות הדגל הזאת, הכניסה הראשונה שבה השלט נמצא, אה, זה כניסה, זה ליין שמיועד לילדות בנות שמונה עד שתים עשרה. עכשיו, זה פרסומת, השלט הזה היה נראה כמו, זה היה שלוש דוגמניות עם בגדי ים מאוד קטנים, יש לומר, אבל זה גם אפילו לא כל כך משנה, הם בעיקר לא חיכו ולא שידרו לי שום מסר או פרסומת שהיא עבור נערות, זה היה נראה כמו, יותר כמו תוכן פורנוגרפי. ואני עמדתי שם, הייתי בהלם, ולידי עמדו חמישה גברים מבוגרים, שהם מאוד שמחו להסתכל על התמונה הזאת, כי זה באמת נראה כמו פרסומת אה, עבור גברים, מאשר אה, עבור נערות. ושאלתי את עצמי, אה, אה, התהפכה לי הבטן, ואמרתי, אה, זה נראה לי ממש הגוי שבעולם שלנו, המפרסמים לא לוקחים אחריות על זה שהם פונים עבור נערות, שרק מתחילות את הדרך שלהם, הן לא אפויות עד הסוף מבפנים. וכאילו מכתיבים להם שככה הם חייבות להיראות. כי אני, כשאני הייתי בת שמונה, כשהייתי בת תשע, בת עשר, אחת עשרה, שתים עשרה, לא הייתי מספיק אפויה, במרכאות מבפנים, כדי, כדי לדעת שאיך שאני, כמו שאני, זה בסדר. אני לא צריכה להיות מישהו אחר כדי להיות טובה או מגניבה, אני... ואם זה אידיאל היופי, וזה האידיאל, שמה שמראים לנו, מה שהוא... גם פרובוקטיבי, משהו ללא רבגוניות. אין שם נשים לא שחורות, לא רזות, לא שמנות. סליחה, כאילו יש שם, סליחה, משהו שהוא אחד מהם, כן. אני מחפשת רבגוניות. ובטח אגב, הם מסרים של שמחה, של אהבה, של בריאות. אם זה עבור נוער, אז למה לא? אמריקה עשתה את הדבר הזה. את יודעת שהליינים של המותגים הגדולים באמריקה, כמו הליין הצעיר של ויקטוריה סיקרט, או אמריקן איגל, או... ויקטוריה סיקרט? כן, כן, הליין של הצעירות, ה-V-pink, אם את תסתכלי באינסטגרם, או רוקסי, בילה, בונג, אייג'ן, כל כך הרבה, כל כך הרבה. כל אמריקה, אגב, גם קים קרדשן, שאנחנו מעריצות אותה, כשהם עושים אברטייז, הם לא מראים לי אידיאל אחד שמשדר משהו אחד. והטענה שלי היא בעיקר עבור המפרסמים. כשאני העליתי את הדבר הזה, שאלתי שאלה, ובבוקר קמתי לאלפי, אלפי, אלפי, אלפי הודעות. 80 אלף אנשים הצביעו? 83 אלף. אנשים הצביעו שזה... שזה... מתוך כמה? 100 אלף? 200 אלף צפיות? לא, מתוך 200... בסופו של דבר הגיעו לזה 230 אלף צפיות. עשרת אלפים הצביעו ש... הם לא חושבים כמוני, והקהל, אגב, הקהל שלי הוא 80 אחוז נשים. חברתי, זה מטורף. זה מטורף. את יודעת מה זה? את יודעת, עשיתי לכם סקר שוק, עשיתי, סקר שוק, אז אם יש איזושהי בעיה, אולי תיקחו את זה לתשומת ליבכם. עשיתי את זה בחינם עבורכם. את שלחת הודעה למפרסם, לא? מה אני לא, אני רוצה להגיד לך משהו. הדובר של החברה שלח לי הודעה. בבוקר, תורידי את הסטוריז. לא, ראינו. כן, זה גם הרי מה שהעליתי, תורידי את הסטוריז. חוקית יש לו את הזכות לעשות את זה? לא. חוקית השטשת. לא. ולא ציינת. לא, אני רוצה להגיד לך, גם אם אני מציינת, ואגב, אני טשטשתי את כל הדברים כשהוא עלה הסטורי. נכון, גם את הפרצוף של הדוגמניות. אני רוצה להגיד לך, אף אחד, אף גבר... לא יכול לסתום לי את הפה. זה עוד יותר מרגיז אותי, כי אני קמתי בבוקר וקיבלתי כל כך הרבה הודעות מנשים שמרגישות כמוני, מילדות, מנערות, מאבות, מאנשים מודאגים שפנו אל החברה הזאת עם אותה הבעיה. וכל מה שהם עשו זה לסתום להם את הפה. הוא לא גילה הבנה ואמר, לקחתי לתשומת ליבי, אני מבין? הוא לא אמר את הדברים האלה? לא. הדובר, אגב, התקשר אליי, הבעלים, המנכ״ל. ועשינו שיחת ועידה שהתבקשה להיות אוף רקורד, ואני לצערי חייבת להשאיר אותה אוף רקורד, כי זו הבקשה שלהם, ואני מכבדת כן, אותה. מי שלא יודע, ברגע שאומרים אוף רקורד, אז חוקית אי אפשר להכניס את המשפטים. נכון. כתוב, לא... אי אפשר לצוטט את זה. אי אפשר, ו... למרות שאמרתי להם, אם אתם כל כך עומדים מאחורי המסרים האלה, שכל כך אה... אין לכם בעיה איתם, אז למה אתם לא נותנים לדברר את זה החוצה? ו... כי באמת... אה... וואו, השיחה הזאת הייתה כל כך מעצבנת. הם לא לקחו, הם, הם לקחו אפס אחריות. הבעלים לקח אפס אחריות על הדבר הזה, והם אמרו, אנחנו מוציאים הודעה מסודרת. אין סיבה, וההודעה המסודרת שלהם פחות או יותר הייתה לעשות מזה ספין תקשורתי, כי אחר כך, כמו שראית... זה מכעיס כל... לשמוע את יד, כי את... הייתה את... להם את ההזדמנות. אין... פה. בדיוק, אין מכעיס מזה, ולא רק זה, אתם מנסים לסתום לי את הפה, ואתם מנסים לעשות ספין תקשורתי על הגב שלי. אין יותר מעצמנים מזה. למה אני צריכה לפתוח את, ה... את, ה... את, ה... את הטלפון? עכשיו, אני קולטת שעולה שא... הדבר הזה, עולה הדיון, כבר מתחילה להיות שרה ברשת, אנשים מתייגים ואומרים, איזה יופי, וכל וה... החדשות, האתרים, כולם בשקט. האתרים שאנחנו מכירות, שכל פעם אומרים, אה, זה אסיה אמרה תודה, ומעלים את זה. פתאום כולם בשקט, ואז אמרתי, אוי ואבוי, יש פה פשוט סתימת שי... פיות. נגיד לפני שנתיים, היית שמה לב לזה שזה פרובוקטיבי? אני לא או יודעת. או שבגלל שאת אימא כאילו התעורר לך היצרים וה... אני רוצה להגיד לך. צריך צריכה על הבת שלך. מה שכן קרה, הוא שאני אני בן אדם שלא סתם גם אך, כאילו, אני גם בן אדם שלפני שלפ... שהוא נהיה אימא היה מדבר על דברים שמפריעים לו. אני לא יודעת אם היצר הזה, אם זה שנהייתי אימא, הוא... הוא פתח אותי, פתח, העיר את עיניי, מה שנקרא. יכול להיות, יש סיכוי גדול, בגלל שזה העתיד שלה. כן. זה מה שמניע אותי, האהבה שלי אליה. העובדה שאני רוצה שהבת שלי תגדל בעולם שיכולה להיות... כל מה שבא לה להיות. אם היא רוצה, אגב, ללכת עם, עם מכנסיים מאוד מאוד קצרים או ביקיניש, תעשה מה שבא לה, להפך, תפאדל וחפץ לב. אבל שהיא לא תחשוב שהיא חייבת לעשות את הדבר הזה. וברגע ש, שאת לא רואה רבגוניות, שאת לא רואה דברים אחרים, את חושבת שאת חייבת. וזה זה מאוד מאוד קשה לי, ו, ואני רוצה להגיד לך, נורא פחדתי כשהדבר הזה עלה, וכש... התעמתתי עם אנשים שהם מושכים בחוטים. אז זה מה שאני באה להגיד לך, שאני התראיינתי לפני כמה ימים, ואמרו לי, מה, מה את חושבת על זה? אז את יודעת, לפני כמה ימים עוד לא גיבשתי את זה, אבל הדבר הראשון שאמרתי למראיינת זה איזה אומץ יש לבחורה לצאת נגד רשת. את יודעת, זה כבר לא רשת ישראלית, זה רשת עולמית, זה רשת שכולם אלוהים. מכירים. צריך פה אומץ מטורף, את יודעת, ולא הרבה יודעים את זה. אז זה שעשית את זה, ואת יודעת כמה שאלות קיבלתי על כאילו... את הולכת להמשיך עם זה, את הולכת פה, לא, את לא... להתחיל מהפכה. מכאן, לאיפה את הולכת להמשיך את זה? את הולכת להגיד, אוקיי, זה שלהם וביי, או שכאילו... אני רוצה להגיד לך משהו. אני לא הפנים של הדבר הזה. לא סתם העליתי את המספרים. אני אחת מהמון המון המון אנשים שחושבים כמוני ומנסים לסתום להם את הפה. ואני חושבת שלי יש אחריות. וכמו שאני מבקשת מהמפרסמים, יש לכם אחריות על קהל, יש לכם אחריות על נערות, אז אני חושבת שאם הכוח שלי, אז יש לי גם אחריות להשפיע. ושאלת אותי האם ההורות שינתה בי משהו, אז כש... כשנבהלתי, כשקיבלתי את ההודעה הזאת, וגם אחר כך שניסו קצת לאיים עליי, לא ניסו קצת, שיש. שניסו לאיים עליי ואמרו לי, נשמה, <סף> אוף רקורד <סף> זה <סף> אוף רקורד, <סף> <סף> אז נבהלתי, <סף> פחדתי. באמת פחדתי. אז אמרתי מה היא תפסיקי, כאילו, פשוט באמת תסתמי את הפה שלך, ואז, ואז ידעתי שאם אסיה, הבת שלי, תפעל, והיא תרגיש כמוני, ומישהו יגיד לה תסתמי את הפה, והיא תפחד ולכן היא תשתוק, אני לא הייתי מוכנה לזה בחיים שלי. וחלק מהסיבה שאני עושה את זה, ונלחמת ככה, וגם באומץ, והפחד הוא לא זה שמניע אותי, אלא הרצון הטוב, אז זה מה שאני רוצה שגם היא תראה. איזה נושא כואב יהיה, אלוהים. החיים שלי, אני אגיד לך מה. באתי לפה כל כך שמחה, ועכשיו... לא, אבל זה כל כך חשוב, והמסר מאחורי זה, זה מדהים ומושלם. אני כן רוצה להגיד, הרבה אמרו לי, כאילו, למה את לא מביעה דעה? למה את לא זה? לא הייתה לי דעה. גם אחרי שפרסמת, אני רוצה להגיד לך, לא הייתה לי דעה, ואני חושבת שזה בגלל שהתרגלתי לצרוך את התוכן הזה. מתי היה לי הטוויסט, ופתאום אני כזה, אומייגאד, oh מה את צודקת? כשפתאום העלית פרסומות אמריקאיות, ואמרת, כאילו, תראו את הגיוון, תראו איך זה נראה. פה נראה לי טוויסט, וגם אחת העוקבות שלך הגיבה... אומייג'ל, זה נראה כמו מודעה של ספורט אילוסטרטד. ואז אמרתי, אה, בוא'נה, זה נכון. כי זה באמת חברה שכאילו משווקת לצעירות. בדיוק. אז העלית פה משהו מטורף, ואת יודעת, אם תהיה סמל של המחאה של הדבר הזה, חיים שלי, אני מאחורייך עם דגלים. יואו, אני מאחורייך עם דגלים. את הלב, את הלב, את הלב. אני גאה בך ואתה נמצא ברמות. בואי נתקדם, את לא מבינה כמה דברים הכנתי ואנחנו מדברות על זה כבר איזה רבע שעה. נכון. <laughs> אוף, <laughs> <Oof>, נסחפנו. <laughs> זה בסדר, זה, זה נושא שהוא בוער, ואגב, אני מאוד מאוד מקו... מקווה אה, ש... שאנשים לא ישתקו, ותשמעי, בסופו של דבר השינוי יבוא מאיתנו. אנחנו הקהל, אנחנו הצרכן. אנחנו <laughs> הצרכנים. מי שמקשיב, זה הכוח הוא בידיים שלנו, כי אנחנו אלה שקונים את זה וצורכים את זה בסופו של דבר, ואם אנחנו לא נעשה משהו אקטיבי, אז לא יקרה כלום. ואגב, כל השינוי שקרה בארצות הברית, של נגיד של ויקטוריה סיקרט, זה קרה בעקבות תביעת ענק שהתרחשה לפני שלוש שנים, ובגלל זה הם שינו את האג'נדה. די, נו. כן. זה, זה בדיוק בגלל זה. אז פשוט תדברו, תעשו, אין, תחתכו. כן, רואים תקור... שבעלה בפוליטיקה, תקשיבו, זה לא יעזור. אפרופו אסיה, נו. קיבלנו הרבה שאלות איך בחרתם את השם אסיה. אה. קודם כל, אני בעצמי לא יודעת ואני חברה שלך, זה מוזר הפירוש של זה זה זריחה. אייג'ה? כן, אייג'ה. זה זריחה? אגב, אייג'ה זה, כאילו, אין, אני חולה על זה, פשוט אנחנו גורים בארץ ישראל, ואי אפשר לקרוא לה אייג'ה, אבל כאילו בחו"ל קוראים לה אייג'ה. איזה... תקשיבו, היא נשמעת כמו אחת מה-Destine כאילו, איך אי אפשר לאהוב את השם הזה. אבל אייג'ה. אוקיי, אז ככה. אסיה זה שם ארץ ישראל ישן, אוקיי? אני לא יודעת אם הרבה אנשים יודעים את זה. לא הרבה אנשים יודעים את זה, אבל כאילו, נגיד, יש הרבה סבתות שקוראים להם אסיה. בגלל, כאילו, ארץ ישראל, כי, כי יש שם לפי אותי? אז, אז כאילו, זה שם ארץ ישראלי, כמו שפולה... כמו שזה... זה, לשמות ארץ ישראלים מאוד ישנים. יוא, yeah, אוקיי. Okay. וזה כאילו... אז זה גם כזה משהו שהוא ישראלי, הוא לא מנותק, והפירוש שלה... זה בדיוק כמו שהילדה הזאת, היא זריחה, היא כמו שמש. אימא'לה, תקשיבי, זה לא שפוי. וכל פעם שהעלינו את השמות ואת האופציות, אז כאילו, נגיד אמרנו את זה, את זה, את זה, וגם את השם אסיה, ותמיד תסתכלו עלינו, זה לא היה באופציה הראשונה, לא שלי ולא שלו. וכל פעם <אמאללה> אמרו לנו, בואנה, זה אחלה שם אסיה. ואגב, איזה מי שאמרה, זה גם <אז <אז> השמות שלכם <אז> מחוברים, אסף ומאיה. אומייגאד, oh אסיה זה אסף ומאיה. עכשיו, תכלס, כאילו... אני לא רוצה להגיד, קראנו לאסיה, כי זה כאילו חצי ממני, חצי ממנו. אין, זה באמת, אני נשמעת כמו כאילו... לא, זה מושלם בעיניי. לא, אחותי, זה נשמע כאילו כמה נשמת אוהבת את עצמך שקראת לבת שלך על שמך. איזה אנשים בלתי אתם. אוי. אני רוצה להגיד לכם, הרבה אנשים חושבים שזה זה, אבל זה לא. אני, מאיה, אני הייתי קוראת לליאל דה סקנד. אם הייתי יכולה, זה היה ליאל השנייה, ליאל השלישית. יש בעיה, ליאל. לא, אחותי זה מאוד... רגע. רגע, רגע, יש לך שם כאילו חלומי עבור ילד וילדה? אני ליל? מרגישה שבזמן האחרון, את יודעת, זה בא והולך, אבל נדלקתי על מיה. מיה? למרות שזה נורא תלוי, כאילו, בשם משפט... מיה? משפ... מיה. אוקיי, סבבה, ראית מורדים המון, כאילו, נכון? יפה, תודה רבה. למרות שיש המ... שם מיה. ברור שיש שם מיה. במורדים יש מ... מיה קולוצ'ה. ב... כן, מיה וקמילה. מיה ו... מה קורה שאני בעלם? מילה, נכון? אני לא מתבלבלת עם קטנטנות? איזו... את אמרת, מורדים הרגע. נכון. יש לי שאלה, אוקיי, זה קצת כאילו עמוק, אבל את דיברת נגיד שהיה לך דיכאון אחרי... לידה. את, חואה, את יודעת, זה הפחד שלי בחיים. אני לא יודעת למה אני בכלל חושבת על זה, עוד אין לי בן זוג. חיים אבל שלי. אבל איך כאילו... יואו, ליאל, מתי בא לך ילדים? נשמה שלי. נשבעת לך שבא לי, אבל אז כאילו אני מבאת לה עוד שעות עם ילד, ואז אני כאילו, אוקיי, אוקיי. אפשר אוקיי. לחוק עוד שנה שנתיים לא יקרה כלום. אני, אמרו שכאילו ילדים זה קצת כמו פלוצים. אתה כאילו ממש יכול לסבול אך ורק את שלך. באמת. אמרו גם. לי את זה, אמרו לי את זה, ויש בזה משהו. כאילו, גם אחיינים שלי סבבה. אז כאילו, אני לא יודעת, אבל uh, זה, זה היופי של פתגם, אגב. אבל גם. כאילו, איך הבנת שיש לך דיכאון אחרי לידה? זה כל כך מסקר, הדברים הבנתי? האלה. איך הבנתי? אתה לא מבין את זה תוך כדי. אתה מבין את זה רק כשאתה אחרי זה. אתה קולט, כשאתה בתוך, ה, בתוך זה, אתה לא מבין. אתה רק... אתה רק... <laughs> <laughs> בוכה. <laughs> אתה רק, כן, אתה בוכה, ואתה כועס על כולם, ואתה, ואתה לא מסוגל להתחבר uh, להורות, ואתה בעיקר מרגיש שאתה כישלון. אתה בעיקר מרגיש שאתה כישלון, אתה מרגיש, מה, אה, למה, מה, כאילו, רגע, איך כולם, אימהות בעולם, כל מי שאני רואה מסביבי, וכל מי שמקשיב עכשיו לפודקאסט הזה, יש לו אימא, והם כאילו, מה, אה, למה אני לא מצליחה להיות אימא טובה, וכולם הרי ניגשים אלייך ואומרים, לא או מייגד, נכון אני... שזה הדבר הכי מרגש בעולם, ונכון שאסיה היא אושר שלך, ונכון שהלידה זה יום החימור מושאר בחייך, ואת כזה, לא. היום הכי מאושר בחיי זה חתונה שלי, והאם אני ממש אוהבת להיות הורה? <אח> לא, אני אוהבת כאילו לישון, ואני אוהבת כאילו... <אח> ואת את, את, את כאילו לא מצליחה. עכשיו, ואז את מבינה, אחרי שאת אחרי זה, שפשוט באמת, גם ההורמונים, ההנקה, הכל, את באמת קצת משוגעת. החוסר בשינה, החוסר ב... החיים שלך פתאום מתהפכים, ואתה מבין את, ה... את האחריות הגדולה שיש עליך, ו... ו ולוקח קצת זמן עד שהכל מתאזן. גם בהתחלה הם לא מתקשרים, ואז מגיע הרגע שבו הם מתחילים לתקשר. בואי זורקת מילה, ואז זה מתחיל לרעיין. עזבי, זה לא מילה, זה כאילו, זה חיוך. פתאום את רואה שהיא רואה אותך והיא קולטת שאת אימא שלה. יוא. ואז, ואז משהו גם בלב שלך נפתח. ואז את, את, את לא רק מתחילה לאהוב את זה, את, את פתאום קולטת... שאת באמת אוהבת את היצור הזה יותר מכל. ואת פתאום נזכרת בזה שבהתחלה את לא רק כאילו לא הסתכלת על זה ככה, את את... הסיטואציה הייתה לך קשה, שלא יכולת להכיל אותה. וזה... אז אני רוצה להגיד, אם יש אימהות צעירות שמקשיבות לנו, קחו בחשבון שזה המון המון... ו... עניין גם של הורמונים שצריכים אני להסתדר. אני ממש קשובה, כאילו אני עכשיו אימא, את לא מבינה כל מה שאת אומרת עכשיו, אני וזה כאילו... וזה באמת, זה גם עניין של זמן, המון פעמים זה שינוי, שאנחנו לא יודעים איך לאכול אותו, ו וזה גם משנה המון דברים בזוגיות, וצריך שנייה, לתת לעצמך לכל... זה, זה כזה דבר אינדיבידואלי. זה כזה דבר אינדיבידואלי, והמון פעמים אתה מרגיש שאנשים מסביבך לא מתייחסים לזה כמשהו אינדיבידואלי. מתייחסים, אוקיי, כל האימהות... חולות על הדבר הזה מהרגע הראשון, הן בנויות לזה, זה... ואת כאילו, רגע, שנייה, אצלי זה אחרת. וזה קצת כמו... כמו תבשיל. הפסיכולוג שלי אמר את זה, מצחיק, הוא אמר, אה, זה לא... את לא, אה, מכירה את הביטוי, אה, אהבה ממבט ראשון, גירושים ממבט שני? <laughs> אז, <laughs> אז, אז, אותי אז, אז, אז... אז נגיד, אז אסיה, זה לא אהבה ממבט ראשון, זה אהבה ממבט שני. זה מה שזה. אוף, זה משפט מדהים, אני, הרגעת אני, אותי, ואני בטוחה שעוד נשים. אני מקווה שזה משפט מדהים, נשים. כאילו... זה כל כך מפחיד לדבר על אימהות, כי אתה כאילו תמיד מפחד שיתקפו אותך לזה וכזה, כי אנשים לא מבינים שזה וואו, ממש משהו בלב שלך. וואו, אנשים, תקשיב, אני רואה גם בתגובות, את יודעת, עם כל האימהות אותה... הסלביות בביצה, את יודעת, אני רואה בתגובות, הורים, למה את עושה לה על שלך ככה, למה זה... ואני אומרת לעצמי, בואנה, אם אני הייתי אימא, ומישהו יבקר את האופן ש לא, אין כזה דבר, אלא אם כן רואים משהו, את יודעת, אלים, אה, פוגעני, אבל אין לאף, אין לאף אחת ולאף אחד זכות לבקר את ה... וואו, אני הייתי באה אליהם, אני הייתי באה אליהם, את משמעית. יודעת? אבל תחשבי שכשאת <אח> מתחילה להיות אימא, אז את גם ככה, כאילו, עם חוסר ביטחון, כי את הרגע no, נהיית אימא. הרגע נהיית, אז, את אז לומדת אז את, את זה. אז את לא מסוגלת, ואנשים אומרים לך, את עושה את זה לא בסדר, ואת כזה... הייתי הרעתה זוכה לאימא שלי. אז אני לא בסדר, ממש היה לי חרדה עצומה. זה פחד אלוהים. אבל אני ראיתי רגע, אותך. רגע, יש לי שאלה. אוקיי. Okay. קרה פעם ש, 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 שהתגובות שקיבלת, הליאום התקשורתי שקיבלת, היה כל כך קשה שהרגשת שאת לא מסוגלת להכיל את זה? למאית שנייה, גג יום-יומיים, ואז כאילו התאפסתי על עצמי. מה קרה? אני לא זוכרת כבר מה זה היה, אבל את יודעת, זה בא בטיפין. זה בא... גם עכשיו עם כל הריב התקשורתי, גם כאילו זה, יש הרבה כאילו, אבל אה, ברוך השם לא. אני כאילו זוכרת שזה זה ברשת, זה לא ב... את, את יודעת מי את, את יודעת מה את עושה. נכון. אז כאילו עוד שהתגובות רעות. אז כל הכבוד, באמת. זה, זה לפע... קשה, לומדים לא את זה. כי לפעמים לא... זה יכול לבלבל. בטח, בהתחלה, את יודעת, אני מספרת על זה לא מעט, כי בהתחלה, כשהייתי מתחילה עם הסרטונים, אז כמעט כל התגובה זה היה כזה חלאס עם התוכן, הקרינג'י, זה לא מצחיק, תמחקי את הפייסבוק, תמחקי את ה... את יודעת, יודעת למאית שנייה זה השפיע עליי. Yeah. אבל אז אני כאילו, מי אלה? מי אלה? אני יודעת מה אני עושה, אני יודעת מה, שו, מה אני שווה, אז אני כאילו ממשיכה. אז, אז אגב, אז אם uh, אתם מבינים, כל המאזינים הצעירים uh, שמקשיבים לנו, uh, אם אתם מרגישים שאתם אולי כישלון, אז אתם צריכים, כשאנשים אומרים לכם שאתם תפסיקו את מה שאתם עושים, אז אל תקשיבו להם. מה זה אל תקשיבו להם? זה, זה, שיה, שזה מה שיניע אתכם. לגמרי. התגובות הרעות, שזה את... ייתן לכם את הפוש ואת הדרייב. אם, אם זאת ביקורת בונה, קחו את זה כביקורת בונה. תתמקצעו, תעשו את זה אובר אין אובר, בסופו של דבר הרי זה יקרה. אבל אל תפסיקו. נכון, בא לי שנעבור למשהו קליל. No בואי no. נקליל. יאללה, בואי נקליל, בואי נקליל. בהתחלה, בהתחלה כזה... אמרנו כזה, תשמעו את הפתיח, מה זה כזה, בנק לוב? בנק הפועלים. ואני כזה, אין מצב שזה הפתיח. אין, מה זה כזה, מה זה, אוקיי, הנה הפתיח. אני רוצה שנתחיל בשאלון החברות של עד כמה את מכירה אותי. עד כמה את מכירה את חברה שלך? אני לא, אני כאילו, באמת, אני מכירה אותך מינוס כאילו ארבע. באמת. אז את מתוודה מראש שאת לא מכירה אותי. ברור. אני גם מעריכה את זה. אני אגיד לכם משהו, אני מכירה את ליאל כאילו כלום זמן, ולא רק זה, גם אנחנו, נגיד שאנחנו נפגשות, אז... אז אני לומדת עליה מה שנקרא תוך כדי תנועה, המון המון דברים חדשים. אני כאילו יושבת ומתרכזת במה שלמה עכשיו, ואיך היא, ובהווה. אני לאו דווקא חוקרת בעבר. אבל בשביל זה אנחנו פה. הכנתי לך חמש שאלות, ובוא נראה אם את יודעת. את יודעת ש... שנייה, צחוק בצד. אם לא תדע אפילו אחד מהם, את יודעת שיש מצב שזה יתנתק החברות הזאת. אני, ליאל, אני את צריכה לעשות בדק בית לגבי, כאילו איך את מנתקת מערכות יחד. די, <laughs> הכלבה. <laughs> כאילו, באמת, אני באמת, אני בחורה <laughs> לא מדהימה. <laughs> אני מקסימה, אני מצחיקה וחכמה <laughs> <אנחנו נגיע> ואינטליגנטית, <laughs> וכאילו, באמת, יש לי כאילו אוברדוז <laughs> של חברים בחיים שלי, תקשיבי תקשיב נבלה, תקשיבי, נבלה. אם את רוצה לנתק את הקשר <laughs> ממני, אני, it's your choice. תקשיבי לי טוב, ברבי. Yeah. אני, אוקיי. Okay, no, no. שאלה ראשונה, מה עשיתי בצבא? הייתי <laughs> ב... תבליי, מאמי. רגע, שנייה. היא מנסה למשוך זמן. תבליי את הנס. די, את באמת לא יודעת מה עשיתי בצבא. בטח שאני יודעת מה עשית בצבא. נו? אני ב... היית בלהקה צבאית, חצוצרה. תגידי לי שיקול שלה. אה, סליחה, התקרבו שאני אלך למיקרופון. זאת עם הקונטרול מסמלת לדברים לא קשורים. היא עשתה, היא היית ב... היית ב... רגע, שנייה, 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 רגע. תסתכלי על הפרצוף שלי, תגידי לי מה אני משגרת לך. בום, אינטליגנציה, מה זה אומר? אינטליגנציה. אינטליגנציה? מה, היית במודיעין? כן! אומייגאד, מה עשיתם עוד אין? אבטחת מידע. אומייגאד, הכי ידעתי את זה. ראית? את ליטרלי לא ידעת, אבל מה שכן אהבתי... לא, לא, אני ידעתי, והנה גם על הוואן. ניחשתי, ופשוט כאילו... ופשוט שיחקתי אותך, כאילו אני לא... אז אמרת לה, קץ והיא התחצוצרה, אבל בסדר, נתקדם. שאלה שנייה, מה מערכת היחסים הכי ארוכה שהייתה לי? עם אימא שלך. אופי כלבה אמיתית, אני פשוט לא מאמינה. עם גבר, נו. זה היה שלוש שנים. כשאומרת לביטחון, מה מאיה, לא. חרא חרא באמת, זה היה חמש. רגע, שנייה, אני רוצה, קודם כל זה היה חמש שנים. כבר גיליתי! תשימו רגע, אני רוצה להגיד לכם, כל פעם ששאלתי את ליאל לגבי זוגיות, מה נשמע? אז, יום, אז היא מספרת לי שעכשיו בוחנת מישהו וכזה, על והיא מדברת וכזה, ואז כל פעם אני אומרת לה, רגע, אולי זה ילך לקשר, והיא כאילו, למה אני לא נותנת לו הזדמנות? כאילו, אנחנו לא מצליחים להגיע למתי היה הקשר הכי ארוך שלך. חוץ מזה שאת בת 12, אז כאילו, מה הסיכוי שתנהלי קשר ארוך טווח, את מבינה? כאילו, אני זה... אני יצאתי ממערכת יחסים לפני שלוש שנים, ומאז, כן... רגע, יש... אבל כמה זמן הייתם ביחד? היינו ביחד חמש שנים. חמש שנים? זאת אומרת, מאיזה גיל עד איזה גיל? עד גיל 21. כל התיכון. יואו, גם אני הייתי ככה. כל התיכון וכל הצבא, די. יואו, כן. את יודעת שיש שאלת גולשים? נו. מי היה מערכת היחסים הראשונה של מאיה, וכאילו האם היא מוכרת כי היית באליפים נראה לי באותו חופסון? נכון, קודם כל היה גם באמת את אורי, שהוא היה האהוב שלי באליפים, ואחר כך היינו ביחד במשך שלוש וחצי שונים. די! גרנו ביחד, וזה ממש כאילו... את בקשר עם מישהו מאליפים? לא, אני לא חושבת. כאילו, כשאני רואה אותם זה כזה, מה קורה וכזה, והם כאילו, הם מהממים כולם. אבל... אני, אנחנו, לא נראה לי שאנחנו... תכלס, זאת הסדרה הראשונה שעשית, לא? נכון, אליפים. וואו. לגמרי. חוויה טובה? חוויה מדהימה. בגלל זה החלטתי שאני רוצה לעשות את זה. הייתי בתיאטרון צה"ל, את יודעת את זה עליי? כן. שקר גס. ראיתי את זה בעיניים, נראית. ממש ראיתי את זה בעיניים כזה. הייתי בתיאטרון צה"ל, הייתי בלעקות צבאיות, ו... ואז ממש קראו לי לאודישנים לסדרה הזאתי, ו... כל כך, כל כך נהניתי מלשחק, אני כל החיים שלי משחקת, אבל... ההורים תמכו בזה כי יש קטע להורים לא לתמוך בקריירת משחק. לא, ממש לא. יואו. ממש ממש לא. אז איך ככה? אה... איך זה קרה? וואי, זה מה זה סיפור ארוך, וזה גם סיפור מה זה כבד. כאילו, הגעתי ל... אני שיחקתי מכיתה ו' בערך. ו... כשנולדים עם זה, נולדים עם זה, זה לא יעזור. זה חיידק הבמה, זה חיידק שבאמת חיידק אין הבמה. כאילו, אין חיסון לדבר הזה. אמא שלך דיברה על זה. זה ממש ככה, ו... ופשוט אה, כש... כשהייתי במיונים לצבא, ההורים שלי נורא כיבדו שאני אלך אה, למשהו באמת כמו מודיעין, או לאחת מהיחידות השקופות שהייתי מיועדת אליהם, היה לי פרופיל הכי גבוה וקאבה הכי גבוה, ואז באמת עברתי את תאונת הדרכים שלי, פגעו בי פגע וברח כשהייתי בת 17. והייתי על כיסא גלגלים בעצם בחול י"ב, ולא היה לי גם לא טיול שנתי ולא כלום. וחברה הכי טובה שלי, לני, אמרה לי, אני הולכת להיבחן ללקות ל... צבאיות לתיאטרון צה"ל. בוא איתי, והיא שלחה את הטפסים שלי, והרי כל המיונים שלי בצבא הפסיקו, ו... ואז עברתי עוד שלב ועוד שלב ועוד שלב, עד שבסופו של דבר התקבלתי, ואז פשוט כל מה שעשיתי בצבא היה לשחק. זה היה <ע> <ע> כאילו התפקיד שלי. ולא היה כיף אדיר מזה. להורים שלי היה מאוד מאוד קשה בהתחלה, אבל הם נורא פחדו שאני אתמכר לאהבת הקהל ושאני אשכח מי אני. יש סיכוי טוב שזה קרה. <laughs> אימא, <laughs> סתם, לא, אבל... לא, uh, לא, לא, לא. אבל uh, אני מבינה אותם, ו... ואני חושבת שהיום מקבלים את זה. אני לפחות מקווה. ההורים שלך, כאילו, uh, הם אוהבים את מה שאת עושה. זה קשה, אימא שלי נראה לי עדיין לא קולטת, את יודעת, מדי פעם היא דופקת לי, אולי תמחקי את האינסטגרם, את יודעת, דברים כאלה, אני אומרת לה, לאמא, את לא מחוברת, כפרה עלייך, את לא מחוברת, קשה להם. מה הם חלמו שתעשי? אגב, את חלמת את זה? לא, בשום צורה, ידעתי שאני אוהבת כזה. מה חלמת לעשות שתהיי גדולה? את יודעת שלא חלמתי נראה לי? נשבעת לך, היו לי חלומות בסיסיים, נראה לי ש... את יודעת, הורים שמרנים, יש להם את הצורך לביטחון. ברור. זאת אומרת, זה לא הורים שמרנים, זה הורים יהודים. זה ככה זה ביהודות. אם אין לך תואר, זה כאילו הלך עליך, נשמה. זה חשוב להם, את לא מבינה כמה. בגלל זה נגיד, גם עשיתי תואר במקביל, הסברתי, זה גם סוג של לרצות אותם ולהרגיע אותם, של כאילו, תרגעו, יש לי פה רשת ביטחון. נכון. אבל הם לא נראה לי השלימו עם זה במאה אחוז. במיוחד את שאת משחק, את צריכה להיות מאוד גמישה. איזה סצנות של נשיקה, ומי כמוך יודעת, ואת צריכה להיות נורא אופן מיינדד. וזה בעייתי נורא. זה תחום שלדעתי הם לעולם לא ישלימו עם זה. כן. אבל הם, הם גם לא באים נגדי וכאילו, לא, אל תעצ'אץ, עומדים עם שלט בכניסה, את לא צחקי. לא, הם נותנים לי, אבל להגיד לך שהם כאילו, go ליאל, go ליאל, מאחורה עם שלטים? לא. יואו. לא. אני חושבת אבל שברגע שההורים שלנו, וזה אולי גם מה שקרה להורים שלי, רוא... קולטים שאנחנו... נות... מאושרות על... על... מזה. גם מאושרות מזה, אבל גם משמחות אנשים. גם נכון. עוזרות כאילו לסביבה באיזשהו אופן, וזה אני חושבת הדבר שהוא מקדשים אותו בבית שלי, כאילו איך אתה תורם לעולם, איך אתה עוזר לסביבה. ברגע שהם רואים שאנחנו עושים טוב, משמחים אנשים, אפילו סתם עושים להם, מ... נכון, הופכים לגמרי. הופכים להם מיום גרוע ל... אה, צחקתי היום, אז זה כאילו... זה, זה הדבר הכי טוב שאפשר לעשות, נראה לי. נכון, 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 הם גם יכולים לקבל את זה. ואם אמא שלי אל מקשיבה משהו? לנו, וואי, אני מה זה מקווה שהיא מקשיבה. מקשיבה, כל... אז מקשיבה אז היא מקשיבה, היא שומעת. אז קודם כל אני מבקשת, סליחה שאכלתי את הראש, אני עדיין מעוניינת ש... כאילו, שתזמיני אותי לאכול אצלך. <laughs> <laughs> ושנית, אני מבטיחה, אני לא אדבר כל כך הרבה ארוחת ערב, אני ממש אשתדל. אימא'לה, צריך אבל אני רוצה להגיד לך שבאמת הבת שלך עושה המון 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 דברים טובים. כל כך אימא' את יודעת, אימא, היא פנתה אלייך רגע, נכון. ואני תוהה אם היא בכלל יודעת איך קוראים לך. אז מה עבירת עליה? אימא של אייל. מה ש... קוראים أي... לה אימא של أي... אייל. אימא של אייל. מה השמות של ההורים שלי? תקשיבי רגע, אני רוצה להגיד לך, את האינפורמציה עליי אפשר למצוא בגוגל, עלייך אי אפשר, לאבא שלך קוראים אבא ולאמא שלך קוראים אימא. זה דוחה בעיניי, אז אני אספר לך, יעקב וסימין. את זה ידעתי. מה, מה הדבר לסימין? שאני הכי שונאת שקשור לאוכל? אומייגא� איי. רגע? לא, רגע, רגע, שנייה. קודם כל, את לא אוהבת שמלצרים מתעכבים, נקודה. את, את, את אוכלת את הקשה של הלחם, <laughs> את לא, חולה לא. על זה, שנייה, וגם מפזרת בשולחן את הפירורים של יתר <laughs> האוכל שלה, כאילו אנחנו הנתינים שאמורים להתמודד, deal with that, כאילו, <laughs> אכלתי עכשיו את זה, ואתם תוכלו את הדבר הזה. בנוסף לזה, אה, נגיד, אה, רגע, <laughs> ממש, זה אופרציה שלמה, וגם היא תמיד מזמינה סלט קיסר, זו הסלט האהוב עליה, המנה האהובה עליה בעולם. והיא מבקשת את הרוטב בצד, כי היא שומרת, ובכל זאת היא מסיימת את הרוטב. ובכל זאת אני מסיימת את הרוטב. כאילו, כל הפואנטה הלכה, היא מזמן סלט קיסר, אוקיי, כאילו, תזמיני ארמורגרמה שמה, אבל בסדר. אבל עדיין לא עלית על זה, אני אספר לך. נו? אני שונאת לאכול בעמידה. אה, אני! די. זה לא כיף, זה גורם מהחלק. אני שונאת okay. את זה, זה כאילו אתה לא מקדיש מספיק מחשבה. שב ואת... לאכול. אחי, את יודעת, נצוע... חכי אשתי בזוגיות כפרה, אני צועקת על אסף אם הוא אני רואה אותו הוא עומד ואוכל. לא, לא, לא. שב, לא. תשב. מה יש לך? שב, אסף אתה אוכל עכשיו? כן, למה? לא, תשב! תשב! מה יש לך? אני לא מסוגלת. אנשים, כשאתם, כשאתם אוכלים, תשבו. תשבו, זה ממש קל. בחסות בנק הפועלים. מהיום פותחים חשבון בנק תוך כשבע דקות ישירות מהנייד, באמצעות טכנולוגיית זיהוי פנים מתקדמת, מבלי לבוא לסניף ובלי לבזבז זמן. בכפוף לתנאי הבנק ואישורו ולתנאי השימוש באפליקציה, מותנאים בבקרת הבנק לפתיחת החשבון. יש לך עוד דברים שכאילו ממש כזה אף אחד לא יודע עלייך? אז יש לי פה כאילו שאלה מה זה כללית, של כאילו על מה אני אפסול בחור, אבל זה כל כך כללי. על קמצנות. אני לא מה... יואו. יואו, זה מכבד אותי ש... קמצנות. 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 וגם אם ש... יש לו ש... קטן, אבל סתם. <laughs> <laughs> זה דווקא <laughs> לא <סליחה>. פוסלים. <laughs> הם לא בוחרים להיוולד עם זה. <laughs> וגם, את יודעת, זה לא... <laughs> <laughs> לא, לא פוסלים. את יודעת, באי לעשות סקר אם כאילו פוסלים אנשים על זה. פוסלים... תגידי, אבל את עושה צחוק אם אנשים פוסלים על זה? אם בנות פוסלות <laughs> גברים על קטן. את היית פוסלת? אני לא חושבת שאני יכולה לעשות סקר כזה. אני לא חושבת שאני יכולה לעשות סקר כזה. כי את התאימה? לא, כי זה כאילו... כמו שאת אומרת, הם נולדו עם זה, כאילו, וחוץ מ... כאילו... וואי, אנחנו כל כך... וואי, זה הולך כאילו... מזל לך. מארחת, אגב, שבוע הבא, את סטפן. תוכלי לשאול את זה. סטפן, את יודעת, אני מרחמת עליו, אני רוצה להגיד לך, כי כל סרטון שאני מעלה איתו, מדברים על זה בגלל השיר של דודו פרוק. רגע, על מה דיברת? אני דיברתי על... גבות. יאללה, את קדמי, את שיקדת. אבל קמצנות, ליאל שונא את הקמצנות. את רוצה לשאול אותי, אני מרגישה עלייך, אני יודעת, הכל הזה לא נחשב, אז אפשר להתקדם, לא? רגע, רגע. את לא יכולה להתקיל אותי. רגע. אני יודעת עליך, אני חברה טובה. בניגוד עלייך. שנייה, ליאל, את יודעת מה אני לא יודעת עלייך? את מי את מעריצה. מי את מעריצה? כאילו, מישהו פה בארץ שגורם לך שה... שהנשים שלך נעצרת. לא, אוקיי, אז... מישהי לא קשורה בשום צורה, אני גם לא יודעת כאילו איך, אנחנו היינו בהופעה של האחותי. נסרין. נסרין. אני מעריצה אותה כי את יודעת, אני רואה כאילו... היא נראית כמו ביונסה. הייתי, הייתי בשלוש הופעות שלה, וכל פעם אני מתמוגגת מחדש כי זאת פאקינג קילרית, היא בולדוזר. את יודעת, היא עומדת על הבמה ואין כלום מולה. היא קורעת את הבמה, אחותי. היא חיה. היא חייה. היא סמל בעיניי לאישה חזקה שעושה הכל שלא שמה על אף אחד. את יודעת, אגב, מה אני גם לא יודעת עלייך? נו. No. מה הח יש לי הרבה. תני אחד, את... אחד כזה ממש גדול. אה, החלום, בוא, אם נלך רגע לחלום הקרוב, נו. זה להוציא סדרה, שאנחנו עובדים על זה. שאת כותבת גד... עכשיו. אנחנו כותבים ואת יודעת... זה גד... סקופ כאילו? על... יש מצב. אומייגאד. מה, את הוצאת ממני סקופ? <laughs> אנ... רטטטה. <laughs> אנחנו עובדים <laughs> על זה, אבל מה, זה כל כך קשה, את כותבת, מוחקת, את מתחברת עם ההוא, מתחברת, מתחברת. זה קשה. אבל הגעתי למסקנה שאני לא מחריץ את עצמי. זאת פאקינג יעבוד. זאת לך. עבודה, זה הקטע עבודה של זה. I know, that's that the thing, זה that's הקטע. זה <laughs> העבודה. מי השראה שלך? <laughs> יש גם שאלת גולשים כזאת. מי השראה שלי? <laughs> כן. אף, אני רוצה להראות לך כאילו שתראי רגע. יואו, איזה, איזה יופי. ש... איזה תראי, סעיף 20, מי ההשראה שלך? איזה יופי של כאילו שאלות העוקבים שאלו אותך. אה, מי ההשראה שלי? כמה יפה זה להגיד אימא שלי. אה, أو... את יודעת מה? פעם ראשונה שאני חושבת שאני עונה... את זה, זה... ההשראה שלי זאת הבת שלי, אסיה. אוי, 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 יאללה, תשובה, אני נמגה. לא תקשיבי שנייה, רגע, אני יודעת שזה נשמע כאילו קיץ' ברמות, אבל כמו שאמרתי לך, היא המניע שלי. היא ההשראה שלי, כאילו לזה, היא, היא הדלק במנוע שלי שגורם לי שהעולם יהיה יותר טוב. חיים שלי, לא ככה, חלה, אני כאילו, לא יכולה, אני לא מצוגלת. כאילו, אני אלחם בשבילה על הכל, על הכל, על הכל, על הכל. היא במקום הראשון שלי. ו... וואו, היא ממש ממש אושרה. חיים שרה. שלי, איך אני אוהבת אותך, ואיך שאת מדברת עליו, העיניים בוהקות, לא, אני מתעלפת, תחזיקו <laughs> אותי. ואגב, השראה מבחינת uh, uh, כישרון, נגיד, או, ואנשים שכאילו, הם מדהימים בעיניי, אלה שחקנים גדולים, שאני כאילו, נגיד, אני מסתכלת על, על מריל סטריפ. וואו. נגיד, היא נראית לי כמו השראה, 아, למה? כי נגיד היא, ג'ים קרי, הם, וואו, הם, הם שחקנים שהם כמו זה את רואה אותם, ובכל סרט יכולים לשחק תפקיד שונה, ו... וזה ההשראה שלי. אני רוצ... הייתי רוצה תמיד לשחק דרויות שהן רחוקות ממני ולהשתנות כמו זיקית. המקצוע שלי בראש ובראשונה הוא להיות שחקנית, ו... את מרגישה שפסלו לך תפקידים בגלל הצבע שיער שלך, בגלל שהג'ינג'ית? אני... וזאת ו... גם ו... שאלת אני, גולשים, אני, אני ממש אני, כאילו אני, תופרת. אני רוצה להגיד לך, המון פעמים יכולים אה, לפסול אותך על, על מראה חיצוני או דברים כאלה, זה... אני לא יכולה לבוא בהאשמות על הדבר הזה. אי אפשר. Mm -hmm. בגלל שזה בסדר, יש לה במאי איזה ויז'ן. זה, זה הגיוני, אבל... אה... ואני, לא, ואני לא יודעת אם פסלו אותי על, על דברים כאלה, אני יודעת שהמון פעמים פוסלים על דברים שאתה כאילו... אה... נגיד סתם, אפילו קמפיין גדול שעכשיו הייתי אמורה לקבל, ולא לקחו אותי, כי אני עושה את הקמפיין אה, ליד שתיים. <Sud Kraft> אבל זה קמפיין שתפור עליי, אני מספרת אחר כך, כאילו, מה? אני בהלם. אני מתה לדעת. תגידי לי אחרי זה. מספק אחר כך. אבל, וגם אגב, וגם תפקידים, שנגיד סתם, איזה במה היא מסתכל ואומר, היא מוכרת מדי, וכזה, האנשים אולי לאו דווקא כאילו... ואני, החלום שלי רק שהבמאים יראו אותי, ושייתנו לי את הצ'אנס הזה, כי... אני רוצה לעשות עבודה כזאת, כל כך טובה, שהם יסתכלו עליו ויגידו, קדם, ברור, שאני אקח אותה. אני כל כך מעריצה שחקנים. את יודעת, ליבי היה פה ואמרתי לו, לא, אני מעריצה שחקנים. זה מדהים, שחקנים. ליבי, אני שרופה עליו. ליבי? אלוהים. זה משהו... הוא באמת לב. אין, אין, אין מצב שזה אין. אמיתי. אין, אין מצב. את יודעת, הוא יושב פה ואני מרוצצת. אמיתי, אני אמיתי, כך. אני אומרת לך. הוא אמיתי. זה ככה, זה לא נורמלי. זה לא, זה לא אמיתי. הוא בן אדם כאילו, וואי, אין דברים כאלה. הוא באמת, הוא לב, הוא כולו לב אה, אפרופו, אודישן, עם שאלה. נו. ספרי לי על אודישן לסדרה שאנחנו מכירים שעשית ולא התקבלת. אוקיי. זה הדבר שהכי... את מקבלת פה סקופ, כי עבר מספיק זמן כדי שתוכלי לדעת את זה, אבל... אם עולה, אוקיי, אוקיי, נו. אבל הגעתי כבר לשלב מאוד מתקדם. כשהיה את הפיצול, ושהעבירו את האח הגדול מ... מקשת לרשת. מנחה? לא. אז רציתי להנחות את זה, וכבר הגעתי לשלב שבו כאילו אני נמצאת באולפן הדמיה, ושאני עם אוזניה ופרומטר. שאלה הכי גדול? כן. את עובדת עליי? לא. לא ידעת את זה. זה היה סופר סודי, ואת מקבלת פה סקופ לגמרי, אבל אני רוצה להגיד שכשראיתי שלירון ויצמן קיבלה את זה, מאוד שמחתי. כי אני חושבת שהיא מקצועית ברמות. והיא מהממת, זה כל כך כיף לי לראות, שנגיד אם את לא מקבלת תפקיד ואת רואה מישהי ממש מדהימה, מקצועית, קיבלה את זה ואת כזה, יאללה, סבבה, זה שלה. אבל, <אבל זה... זאת אומרת שאני מאוד מהממת, אבל זה אבל נכון. אבל תביני שהאודישן, אבל וואו. הזה היה מאוד מאוד גדול, כי כאילו לשלב האחרון זה יצא על, על, על תאריכים שכל המשפחה שלי הייתה בחתונה בהודו, זה היה רק מטורף, והייתי צריכה לוותר על זה. הייתי יכולה לוותר על זה בשביל להיות כאילו נוכחת באודישנים, ובסופו של דבר לא קיבלתי את זה. וזה היה... זה אה, כואב? אה, כבר ראית את עצמך כאילו מנחה באחד גדול? בטח, זה, זה כואב, והמון פעמים גם אתה עושה אודישנים נסדרות, ואתה כאילו כבר מגיע כזה לזה, ואתה מסיים את האודישן, ואתה כבר ב, בשלב השני, הבמה עם מוחאי כפיים, את כאילו מרגישה שזה שלך, יום. ואז אומרים לך, אמ, לא, בסופו של דבר... לא מתאים, או הלכנו על גילאים יותר צעירים, יותר מבוגרים, הבן זוג שזה, הם בעצם הולכים... אוף, זה כל כך קשה. זה קשה? יואו, צריך כאילו... ביצים? לא ביצים, צריך חוזק. חוזק נפשי מטורף. אבל אני רוצה להגיד לך, אני חושבת שחלק מהסיבה שאני אוהבת את המקצוע הזה, זה שבסופו של דבר, בו אין פייק. את חייבת להיות מצוינת. לא ייקחו אותך אם את לא תהיי מצוינת. ואני כל החיים כל כך מפחדת מ... מזה שאני לא אזהה את... האם אנשים הם נחמדים אליי בגלל הבית שאני בא ממנו? האם אני, האם אני מקבלת הזדמנויות בגלל... אני כל כך מפחדת מזה. כשהלכתי לצבא, אני זוכרת ששאלו אותי מה היה מה? הייתי אומרת, מה היה? פחדתי יוא. לספר, ורטה אמר. פ... באמת, פחדתי... אני אספר למי שלא יודע, סטף, סבא שלך, נכון. אני יודעת נכון? הוא תעשיין, נכון. הוא ידוע בשל העשייה שלו והתרומה like, שלו. זה, ו וזה משהו שאחר כך... זה בן אדם מטורף, לא נכון. הרבה יודעים את זה, אני גידי את זה לא מזמן. זה מדהים, אבל, אבל אגב, הנה, את רואה, את חיה איתי ואת לא יודעת את זה, וזה כאילו בעצם... כי את לא משדרת, כל ה... שם, את, מה היא משדרת? כל של הסיפור של המשפחה שלי. עכשיו, המון פעמים, מי ש... הייתי מפחדת להגיד את השם משפחה שלי, כי היו ישר חושבים, אה, ah, היא מגיעה מהבית הזה, מה... וזה, ואז יחשבו שאני משהו מסוים. אז אני חושבת שבגלל זה אני אוהבת את המשחק, כי זה לא משנה מאיפה אתה בא. בסופו של דבר, אם אתה לא טוב, אז לא ייקחו אותך. אתה לא תקבל את העבודה. וכן, אני באה מבית וממשפחה מאוד מפוארת, אבל אני... אבל משהו מתאים לך? אני גם התביישתי בזה רוב חיי. ממש. כאילו, התביישתי בזה, חס וחלילה, שהמשפחה שלו, תחשבי שהתביישתי בהם. הם יודעים את זה, שכאילו, שהמון פעמים... דווקא השם שלך יכול לשים לך מכשולים ושאנשים יחשבו שאתה בהכרח סנוב, שאתה כאילו, או... שנגיד שאושר עושה לך ישר אסוציאציה של מה שעושה לכם, ואני לא רוצה להיות מזוהה עם זה בשום צורה. אז את לא, זה מה שבאתי להגיד לך מקודם, את לא. בגלל זה אני כאילו לא ידעתי שיש לך, את יודעת אילן יוחסים, וזה לא מעניין, גם ברגע שמכירים אותך ורואים את... את לא משגרת שוב, אחותי את עממית. כאילו את גרה בקומה ראשונה בלוונטין עם כלב וחצי פוני. חיים שלי, זה, זה למען האמת, אה, ככה גם גרתי, אבל פשוט בקינג ג'ורג'. <laughs> <laughs> את גרת בקינג ג'ורג' באמת? כן. די. כן, בדירת אבל שותפים בינה, וכזה, אתם, אין אבל כאילו. אבל זה קילו. גם כי אני באה מבית כזה שההורים שלי כל כך לא רצו שאני אהיה מפונקת, כן. בגלל שכשיש לך, אתה ממש צריך לעבוד בזה, ש... אגב, גם נגיד עם אסיה יהיה אותם הדברים, יצאנו כולנו לעבוד, הייתי מלצרית מגיל ארבע... צריכים לחיות על העשייה כן, ולא אתה, ל... כן, הייתי מלצרית מגיל ארבע עשרה, אני צריכה ללמוד כאילו, וככה אני למדתי גם אה, להעריך כסף, לה, להבין מה זה הדבר הזה, ו, ומה זה, איך אתה צריך ללמוד, להסתדר בחיים שלך, לחיות בדירת שותפים, אה, ולא נתנו לי שום דבר, בטח לא עזרו לי, גם אגב את הרישיון הנהיגה, הכל הייתי צריכה להרוויח בעצמי. מדהים, כשהייתי צעירה, נורא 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 כעסתי את זה ולא הבנתי את זה. והיום כשאני בן אדם מבוגר אני מבינה למ למה עשו את זה, כי הרבה חברים שלי שגדלו עם הון וכזה, הם, הם, אין להם את המוסר עבודה הזה, אין להם את ההבנה ואת ההערכה לדברים האלה, ואני מבינה היום שההון המשפחתי שלי לאו דווקא ישמש אותי כמו שיש באמת המון המון אנשים בעולם שלנו ובסביבה שלנו שצריכים אותו הרבה יותר ממני. מבינה? אני מעדיפה שזה ילך לפילנטרופיה וכאלה דברים, ולעשות איתו דברים טובים. ברור, התרומה שלכם היא מטורפת. פו. באמת, שתמיד שתמיד נוכל לתת. בא לי שנעלה, אנחנו כבר שעה ואנחנו צריכים להתחיל לסיים, אז בואו נעלה שתיים שלוש סיטואציות, את יודעת, הרי פתחתי פינה, ליאל ומאיה לעץ שרה, אנחנו פה כדי לעזור לכם. כן, שלום. זה היה הפתיח, הרס אותו. נו. נו, נו, אנחנו כאן לעזור לקהל. מה השאלות שלכם? מה הבקשה? אוקיי, יש פה משהו, אני אתחיל במשהו פיפי. אוקיי. מישהי רשמה לי, התנשקנו, אחרי שה... איזה מעבר חד בנושא, אתה חד משמעית. מישהי רשמה לי, התנשקנו, אחרי שהתנשקנו, הוא לחש לי באוזן שהגשמתי לו חלום מכיתה ט'. חמוד או מטריד, נ"ב, אני בכיתה י"ב. אני בכיתי, את יודעת, ראיתי את זה, אני בכיתי מצחוק. יואו, לא, זה חמוד, זה מישהו שכנראה היה מאוהב בה. הוא מואב בה מכיתה ט' הם בכיתה י"ב? תקשיבי רגע, גם לי היה איזה ידיד, אחד הידידים הכי טובים שלי התוודה התוודעה בפניי כשהייתי, אני חושבת שהייתי בצבא, שהוא כבר מאוהב בי מלא מלא שנים, ובחיים לא היה לו אומץ, גם הייתי תמיד בזוגיות, ולא היה <אז> לו אומץ כאילו להגיד לי את זה, שהוא אוהב אותי, וזה היה מוזר, כי כאילו כזה התנשקנו, ואז אני כזה, רגע. אני לא מרגישה ככה, כאילו, זה לא, הסיטואציה הזאת לא יכולה להיות, זה כאילו... פנטזיה של תד אחד. אתה ידיד שלי, אז כאילו, זה היה מוזר מדי, אבל אני מבינה למה היא מרגישה שזה מטריד, אבל אני חושבת שזה פשוט חמוד, כי זה כאילו... אם הוא לחש לך באוזן בקטע של, זה החלום שאני מכתה את, אז זה מטריד. הכל בטונציה. אם הוא אמר את זה כאילו בקטע של, יואו, זה החלום שאני מכתה את, את מבינה מה אני אומרת? מה, את רוצה לבחור שאלה? כן. אוקיי. קודם כל, יש פה שתי דברים ממש חשובים. מישהי כתבה ש... מישהו כתב שהוא מת לצאת מהארון, אבל זה כל כך מלחיץ, איך עושים את זה. אז זהו, אני התלבטתי אם להכניס את זה, כי אף אחד ואז כתב בסוגריים, בעייתי, כי איך נענה על זה, אנחנו לא מחוץ לארון. וזה מה שרציתי להגיד, אנחנו באמת לא אנשים לשאול אותם על זה, אבל יש כל כך הרבה עמותות, כמו איגי וחושן, ויש המון המון עמותות שהיום אפשר להיעזר בהן. אנחנו כל כך מתקדמים, ויש באמת... אנשים שאפשר לדבר איתם על זה, לקבל מהם טיפים, להבין איך עושים את זה, אני חושבת שזה, כאילו, אני לא עשיתי מעולם כזה צעד, אבל ללכת עם הלב שלך בסופו של דבר, זה הדבר הכי טוב שאפשר לעשות. אז זאת ההמלצה שלי, ויש היום המון אנשי מקצוע שיידעו לעזור. תהיו פתוחים, תאהבו את כולם, הומופוביה זה פסה ומכוער. מי שכתבה, אם אפשר טיפים לביטחון עצמי. אני לא יודעת איך להתחיל לצאת לדייטים. זו שאלה כזאת חמודה. זה כל חמודה. כך חמוד, יואו, אתה כל כך חמוד. זו שאלה <laughs> מהמם. אני, אני רוצה להגיד לכם, לי ממש לא היה ביטחון בעצמי, כאילו. גם, גם בואי, גם היום, כאילו, אני לא... אין לי עד הסוף ביטחון בעצמי. באמת? כן. כאילו, אני בסך, בסופו של דבר, כמו שאמרתי לך, נגיד הורות. אני סך הכל שנה וחודשיים. אז אני לומדת להיות אימא, אין לי פיתחון שאני האימא הכי טובה בעולם, אבל אני כל הזמן רוצה להשתפר. ובנוסף לזה, אני כל החיים הייתי די אוף מוזר, הייתי בחורה מאוד גבוהה ורזה, שטוחה כאילו, ג'ינג'ית, הזויה, עם הומור מוזר. בואו, בוא, אפילו כשנכנסתי לפה והתחלתי לספר המון המון בדיחות כזה, הרגשתי צורך קצת להתנצל, כי אמרתי, אה, או, אולי הם לא מבינים אותי. אז אני, אז אני אוף מוזר, אבל, אבל אני מודה שכש... כשהתחיל כל הסיפור הזה של האינסטגרם ושל הסטוריז, ואז כאילו לא, לא חשבתי יותר מדי ופשוט נתתי דרור לכל המופרעות שלי. ואז ראיתי שיש לי קצת מקום בעולם, כאילו שיש אנשים שממש זורמים עם זה, ולא רק זה הם כזה, גם נותנים לזה לגיטימציה, אומרים, בואנה, את ממש מצחיקה, אז פתאום גיליתי שיש מקום לכולם בעולם, כאילו, גם לאנשים הכי מוזרים, גם לאנשים הכי כאילו... היי וואי. יש מקום לכולם, ו... ולכן אני אספר לך סוד, שאיך שאת לא, ומה שאת, כאילו, זה, זה, מה זה מושלם? כאילו, באמת שזה מושלם? פשוט, מה שצריך לעשות זה, זה, זה להתחיל, נראה לי, לאהוב את עצמך, להסתכל על עצמך מהמראה ולהגיד, וואלה, כאילו... אני יש, יש אחת כמוני ואני יש. זה כל כך מדויק, אני מה זה מחזקת אותך. את פשוט צריכה, לדעתי, בנוגע ללהתחיל עם בנים, להיות את. וואו, לגמרי. ברגע ש... למרות שמימי איתנו מתנהגת כמו עצמה כשהיא מתחילה לצאת לדייטים. זה קשה לאמץ, זה קשה, כי את יודעת, אוטומטית כשאת יוצאת מזעור הנוחות שלך, אין מה לעשות, את לא תהיית באלף אחוז, כל דבר שאתה עשי. זה לצאת מזעור הנוחות. אבל אגב, גם להבין שקצת קשה לך להיפתח, שאת באי שלי, זה מה זה בסדר. זה בסדר גמור וזה לגמרי. כולנו, כולנו, כולנו שם, אין אין אף אחת, כנראה, חוץ מביונסה וגלגדות, שנכנסות לדייט והן I'm gonna own it, <laughs> כאילו, אוקיי? <laughs> <okay? laughs> זה רק הם. <laughs> עם... זה מביך, אין מה לעשות, זה כאילו, זה פשוט מחוץ לאזור הנוחות. ואגב, אבל... אם את תיכנסי ותגידי, אני, אני... אגב, זה גם קורה, נגיד, בהרצאות או בהופעות, שהמון פעמים, שנגיד אני אומרת, היי, אני חייבת להודות שאני נורא מתרגשת לדבר כמולכם. נכון. מולכם. אז זה פשוט, מוריד, כאילו, מוציא <laughs> את העוקץ, יש... והכול בסדר, את יכולה להגיע לדייט ולהגיד, או שנגיד שאת באה להתחיל עם בחור, את יכולה להגיד, אני נורא נבוכה. לבוא ולדבר, זה אני מרגיע לא עושה את זה בדרך כזה, כלל, אבל כן. רציתי לשאול אותך אם אפשר את המספר שלך, זה ממש ממש בסדר. אבל תדעי שאין מה לעשות, דייטים זה מביך, גם לי, אני בת 24, אני לא מתה לצאת לדייטים, אבל פשוט תהיי את, ברגע שכאילו הכנסתי לעצמי את המיינדסט הזה, מה היה, זה משנה. את פשוט כאילו, אה, זה... אה, עוד סיטואציה. נם נם נם. נם נם נם. אני מתה לשאול אותך כאילו על הדייט הכי נורא שהיה לך. אפשר לשאול אותך על זה? היה דייט הכי נורא, היה לי, אוי, סיפרתי את זה אם אני לא טוב, אבל יצאתי, בחור... יצאתי עם מישהו שאת יודעת, דייט שני כזה, או נראה קליל ומגניב וזה, ואז דייט שני הוא אמר לי, כאילו, תעשי לנו סטורי, משהו כזה. או oh, וואו. Wow. הוא דפק oh, לי את wow. זה, wow. ואמרתי, איי, יאו, איזה רע, איזה רע. אומייגאד, זה, זה עברית לי. יאו, זה מוריד ברמות. יאו, יו. רגע, יש לי שאלה, את, את, את כאילו, אפרופו זה שאני לא מכירה אותך בכלל, מה קורה עם זוגיות חיים שלי, אהבה של הלב שלי? תראי, אני יוצאת, אני לא יוצ... כאילו... רגע, את יוצאת עכשיו עם מישהו? לא, עכשיו ספציפית לא. מה זה עכשיו ספציפית לא? כאילו, לא אז... היום, עכשיו, ברגע זה, כפרה. מתי פעם אחרונה היית בדייט? זה כזה היה לפני שבוע? הכרתי אתם מישהו... אתם קולפים את הדייט מהמהות. אני אגיד לך... Oh אומייגד. ספרי לבינס, קדימה, ספרי לנו. לא, אני אגיד לך מה, אין כאילו משהו מעניין לספר, אני מרגישה כשיהיה לספר, באמת אין משהו מעניין, אוקיי, אני פועלת מאוד מהרציונל. אוקיי. זאת אומרת, אם אני, רוא, אם אני רואה שאין פה כאילו הזבנט מטיריאל, אני מבינה אותך. עד שאת הבחור גולש כל היום, ואין אין כאילו, מה אתה עושה, עזוב כספית. אבל את מחליטה לדייט הראשון אהבה שלי? מה אני? את מחליטה לדייט הראשון או שאת נותנת לזה צ'אנס? אני לא... מה פתאום? לא, אני נותנת לזה צ'אנס. אוקיי, יופי. לא שופטים על הדייט... כאילו, יש את חוק הדייט השלישי, את צריכה לפחות לצאת לשלושה דייטים. אלא אם כן, כמובן, הוא אומר לך בדייט השני, בואי, תעשי לנו סטורי. פטר. את לא צריכה להמשיך את זה. אבל כאילו, או שהוא קמצן, או שהוא כאילו... לא, אני לא חותכת ישר, אני נותנת הזדמנות. אבל צריך לתת הזדמנות. יצאתי עם מישהו לצורך אין לי בעיה, כל עוד כאילו, אל תיתן לאושר בעין להסתיר אותך. כי לא ראיתי האופי שלו, אחותי, הכסף הסתיר לי אותו. הוא מתרברב, הוא מדבר על זה, וזה הנושא, וזה הוריד לי ברמות, אז כאילו, זה לא מישהו שנתתי לו יותר מדי הזדמנויות. את יודעת כמו מה זה נשמע? כמו מישהו שהוא. שיש לו קטן. לא, כמו מישהו שהוא חסר ביטחון. זה בדרך כלל... אבל זה נראה כאילו יש לו מלא ביטחון. אז בדרך כלל כשאתה מתרברב ב"מה יש לי?" ו"אוווווווווווווווווווווווווווווווווווו ובמקום פשוט להיות אתה <laughs> עצמך, אז זה בדרך כלל מצביע על חוסר ביטחון היום. כאילו, אתה מרגיש צורך לנפנף בנכסים מאשר yeah, כאילו no, באופי שלך. לא אהבתי את זה, וואי, זה כל כך הסתיר אותו. אבל כאילו, רגע, יש לי שאלה, נגיד היית עכשיו במשלחת, היו המון בנים חמודים. Hey, לא היה שם משהו. לא היה כלום? לא. No. היה קצת מוצי פוצי כאילו, כזה למישהו לפחות שם? כאילו, איזה מישהו כאילו... תקשיבי, אנחנו נתקדם לשאלה הבאה. אין מצב שסטפן כאילו ישן לבד כל הלילות האלה, נכון? אנחנו נתקדם לשאלה הבאה. והיית גם עם איזי עכשיו כזה? רגע, איזי יש לו חברה. יש לו בת זוג? אוי, היא מאלפת חברה שלו. את לא מבינה איזה זוג יפה, אימא לימא רגע, היא לא הייתה איתו שם, אבל. איזי, את שואט, יצאתי מה... היא לא הייתה... והיה גם עוד מישהו ממש חמוד שהיה איתכם כאילו בכל הימים האלה אחר כך. רועי? דנקנר? עידו דנקנר הוא רווק, אבל את יודעת שהוא הכי ברמה של את יודעת, זה גילוי הרעיות, כאילו... למה? אנחנו אחים. כי אתם כזה אחים? בטח. אומייגאד. אוקיי, אנחנו נתקדם ל... וואו, אני רוצה לחקור את כל הנשים שאנחנו מכירים. ורגע, היית מצאת עם מישהו מהתעשייה? אני לא יודעת, זה מילה כללי, תלוי. זה מילה ממש כללית. זה מילה כללית. לגמרי, כן. כאילו, הוא גם יכול להיות סאונדמן, שזה מהתעשייה. יכול להיות. אני לא יודעת, אתה רבה. יואו, מסמנים לנו שאנחנו צריכים להתחיל לסיים. ברור אה? שאנחנו צריכות לסיים, נשמה, אכלנו את הראש. אז אני רוצה שנסכם את זה בשאלה. מה החלום שלך? יואו. ש... תכניסו לי שיר של כמעט מלאכים. זו זה... שאלה מצוינת. אממ... אני חושבת שהחלום שלי... וואו. פעם הייתי עונה לך על הוואן ארץ נהדרת. וואו. אבל היום החלום שלי זה כאילו, וגם באמת אה, להיות האימא הכי טובה שאני יכולה להיות, אוקיי? וגם באמת אה, פשוט כאילו לעשות טוב, להצחיק לצ... כמה שיותר אנשים, הלוואי וזה יהיה בפריים טיים, לשחק כמה שיותר, לעשות את מה שאני אוהבת. אמן. ו... ובאמת שאני אוכל רק לתרום לעולם שלנו כמה שיותר. בצורה כמה שיותר גדולה, אני ממש... אה... אמן זה החלום שלי. אמן ואמן, ואת תעשי ואת תמשיכי בעשייה, כי את יודעת שאני מאוהבת בחברה שלי ואין דברים כאלה, ואני כל כך שמחה שהיית פה היום. חיים חייבתי. ומח... אני אוהבת אותך. אוקיי, תודה רבה לכל מי שהקשיב לנו עד הסוף. אם אימא שלי יאל הקשיבה לנו עד הסוף, אני עדיין מחכה להזמנה, את לא מבינה כמה זה חשוב לי. אימא, תזמין אותה בבקשה אישית. בבקשה, אני מה זה נחמדה וזה, אני אביא גלידה, באמא. חברים, תודה רבה למאי אפרת עמר, אהבת חיי, תעקבו אחריו. תודה רבה לכל מי שהקשיב לנו. תודה רבה. עוד יותר, הפודקאסטים של ישראל בחסות בנק הפועלים. מהיום פותחים חשבון בבנק הפועלים תוך כשבע דקות ישירות יש מהנייד. פועלים איתכם בכל החלטה, בכפוף לתנאי הבנק ואישורו ולתנאי השימוש באפליקציה המותנה בבקרת הבנק לפתיחת החשבון.